אהלן חברים וברוך הבא לטולקאביי. היום אנחנו נעשה לכם הדרכה על איך קונים מוצרים באמזון, והיום אנחנו ספציפית נתמקד באמזון איטליה, בגלל שהדיל היומי שלנו היום הוא סמסונג גלקסי S8 מאמזון איטליה, אולי חלקכם כבר ראיתם. אז המחיר שאתם יכולים לראות פה הוא 2,411 שקלים, המחיר הזה כולל מיסים ומשלוח, אתם לא תצטרכו להוסיף עוד שקל למי שיקנה את המוצר. אוקיי, המוצר מגיע לכם עד הבית. עכשיו אנחנו ניכנס או לקישור או לתמונה, בלחיצה לקישור או לתמונה, ונגיע לדף המחירה באמזון איטליה. אוקיי, דבר ראשון, כנראה רובכם בדיוק כמוני, לא יודעים לדבר איטלקית ולא לקרוא באיטלקית. אחרי ההזמנה או שתיים אתם כבר תדעו להתמצא פה בלי לתרגם את הדף הזה, אבל כעת אנחנו נתרגם על ידי לחיצה על מקש ימני, ותרגם לאנגלית. אותה פעולה יכולה להתבצע באמזון גרמניה, אמזון ספרד, אמזון צרפת, הכל אותו דבר. אוקיי, וכמו שאתם רואים הדף תורגם לאנגלית. כעת אנחנו צריכים להתחבר, במקרה ואתם לא מחוברים לאמזון, אנחנו נלחץ, אתם רואים, hello, login, my account, ונלחץ על לוגין. לי כבר יש יוזר, אז הוא מזהה ישר את היוזר שלי, אני יכול פשוט לעשות לוגין ולהמשיך, ובמקרה ואתם חדשים באמזון, אתם עושים create your Amazon account. אוקיי, וממלאים name, email, password, עוד פעם את הפסוורד, ו-create your account. אם יש לכם בעיה עם התהליך הזה, עם המשך של התהליך הזה, משהו לא עובד לכם, תרשמו לנו על הוול בקבוצה, ואנחנו נדאג להעלות לכם סרטון עם הסבר מפורט על כל התהליך, מההתחלה ועד הסוף. בינתיים אנחנו נחזור ונתחבר ליוזר ונמשיך בקנייה. אוקיי, אז עכשיו אני מחובר, ועוד פעם נחזיר את הדף לאנגלית. אני חייב לציין שלפעמים האנגלית קצת משבש את הכפתורים בדף, מבחינה הזאתי שאני יכול ללחוץ add to cart והוא לא יגיב לי. בואו נראה אם זה יעבוד עכשיו. במקרה שזה לא עובד לכם, פשוט תעשו רפרש לדף, ותלחצו על הכפתור הזה שיהיה רשום באיטלקית, אבל אתם כבר תדעו איפה הוא נמצא. עכשיו אתם רואים פה יש לנו וריאציה של הטלפון, אנחנו נבחר בווריאציה הזולה ביותר, 619, שזה בצבע אפור, סילבר, כסוף, סליחה, ואמזון זיהה שאני מישראל, ורושם לי this product cannot be shipped to Israel. תיקחו את ההערה הזאת בערבון מוגבל, לא תמיד היא תהיה נכונה, אני אגיד לכם איפה בהמשך התהליך, אתם תראו אם היא נכונה או לא נכונה. אוקיי? אז עכשיו, אחרי שבחרנו את המוצר, התחברנו לאמזון, אנחנו נוסיף אותו לעגלת הקניות. add to cart, אתם רואים לחצתי, לא קורה כלום. בואו נעשה רפרש לדף, ונלחץ על הכפתור הזה, שזה ה-add to cart. אוקיי, הוספנו את המוצר לעגלה, אתם יכולים לראות פה עגלת קניות, יש פה אחד, וגם בואו נתרגם את זה לאנגלית. הנה סאב טוטל קארט, one item, במחיר של 619 יורו. אוקיי, אם אתם רוצים לגשת לעגלה, אתם יכולים להיכנס לעגלה, אתם יכולים למחוק את המוצר, לשמור אותו לעתיד, או פשוט אפשר להמשיך ב-checkout, אוקיי? אז אנחנו נעשה proceed to checkout. עוד פעם, השיבוש של התרגום. נעשה refresh ונלחץ על אותו מקום. אוקיי, בואו נתרגם שוב. כעת אמזון רוצה שנבחר את הכתובת למשלוח. במקרה והזמנתם כבר, יהיה לכם כבר כתובת שמורה, אתם פשוט בוחרים לאן אתם רוצים לשלוח, ובמקרה וזו הזמנה הראשונה שלכם, אתם צריכים למלות את כל המידע פה. אוקיי, אז שם, רחוב, ארץ, עיר, אזור, מיקוד, מדינה, טלפון, ופה יש, האם אתם מקבלים משלוחים בשבת, פחות רלוונטי אלינו, לא משנה מה תבחרו, ותעשו send to this address.
אוקיי, אני אבחר בינתיים את הכתובת שלי למשלוח. אוקיי, עכשיו בשלב הזה, אם הוא לא היה שולח לישראל, היה לי פה הערה באדום, המוצר לא נשלח לישראל, ואז הייתי יודע שזה לא יגיע לישראל, אוקיי? נכון לעכשיו, אני רואה שאין בעיה, הוא אומר לי אפילו תבחר את סוג המשלוח. אם זה פריוריטי, שזה יגיע בין התאריכים האלה, רשום פה, אם זה קוויק, אם זה אקספרס, אוקיי, אני אבחר את האמזון גלובל פריוריטי, שזה המשלוח הבסיסי של אמזון, ויעשה go on. אוקיי, הגעתי, עכשיו הוא בוחר אמצעי תשלום, במקרה שלא מוזן לכם עוד פעם, אתם תצטרכו להזין את אמצעי התשלום. אני יכול להוסיף פה כרטיס אחר, או שיש את הכרטיס שכבר קיים לי, אני אשתמש בו, ועוד פעם go on, להמשיך הלאה. אוקיי, הגעתי לשלב האחרון, שפה אני משלם על המוצר. ואתם יכולים לראות פה, זה המחיר הסופי שאני אשלם על המוצר, 613.23. אוקיי, אני יכול להמיר את זה פה לשקלים. עכשיו ההמרה לשקלים פה היא טיפה יותר גבוהה מההמרה אם תפתחו ותראו מה שער היורו, לכן הייתי ממליץ לכם להשאיר את זה ביורו, וזה כבר תלוי בהמרה של הבנק, נראה לי שההמרה של הבנק היא יותר זולה. אוקיי, אז 613.23, אז אני גם אסביר לכם למה המחיר הזה. אם אתם זוכרים, המחיר ההתחלתי של המוצר היה 619 יורו. עכשיו, המס באיטליה הוא יותר גבוה מהמס בארץ. אז אחרי שהמס של איטליה ירד מהמחיר, הוסיפו לפה את המשלוח ואת המס של הארץ, ועדיין יצא לנו יותר זול מאיטליה. אוקיי, אז ברגע שאני לוחץ buy now, סיימתי את התהליך. אוקיי? מקווה שעזרנו לכם. אם יש לכם שאלות, משהו לא ברור, תפנו אלינו, נשמח לעזור. תודה רבה, ותהנו מהסמסונג גלקסי S8 החדש שלכם.